אז שלום לכם, תודה שבאתם. אני מאוד נרגש מהעובדה שכל כך הרבה אנשים בחרו להשתתף בהרצאה הזאת, בסדרת ההרצאות האלה. ואני חשבתי שאני אתחיל בשיר של זלדה, שאני חושב שאני אצטרך להתמודד איתו, שאומר, זה יש פה רק קטע קטן, בלילה ההוא, כאשר ישבתי לבדי בחצר הדוממת והתבוננתי לכוכבים, החלטתי בליבי, כמעט נדרתי נדר, להקדיש ערב ערב רגע אחד, רגע קט ויחיד ליופי הזה הזורח. ואני חושב שהשיר מבטא את ההרגשה שיש לנו כשאנחנו יושבים לבד ומסתכלים על הכוכבים, על היופי, היופי הזה הזורח, או אחר כך, גובהי שמיים מכוכבים שיביאו אליי אל הארמון את אור המזלות. זאת אומרת שכבני אנוש יש לנו את הרגשה הזאת שזה באמת היופי הזה הזורח משתקף בשמיים המכוכבים. ובמובן מסוים אנחנו המדענים מקלקלים את זה. זאת אומרת, אנחנו באים ומתחילים לנסות לראות את החוקים ומעגלים ופרבולות וככה וחוקי גרביטציה. מה יש לנו? זה נסתכל על היופי הזה הזורח. ואני חושב שזה חשוב מאוד לשמור על האיזון ולא לאבד עם ירידה לפרטים שאני אעסוק הרבה מאוד בהם בהרצאות הבאות. עדיין להיות רגישים, ואני אדבר על זה גם בהרצאה האחרונה, להיות רגישים ליופי הזה הזורח שהכוכבים והטבע בכלל מציג בפנינו. ואני בוחר להתחיל, או בכלל כמעט לאורך כל הדרך, להציג את הדברים בצורה היסטורית. זאת אומרת, לראות איך הדברים התפתחו. ואני אפתח באסטרונומיה העתיקה, ופחות או יותר אשתדל לחסות את הנושאים האלה בהרצאה הזאת. ואני אפתח במה אנחנו רואים בלי טלסקופים, בלי חישובים, רק מתוך התבוננות, כן? אסטרונום בעברית זה צופה, כן? זאת אומרת, מישהו שמתבונן. התבונן, אבל בלילה כמובן, מתבונן אל כיפת השמיים. מה הוא בעצם רואה? מה אנחנו רואים? ומה שאנחנו רואים בעצם זה נראה לנו, במיוחד אם אנחנו יוצאים מלב הקרח ועומדים במדבר, או באיזשהו מקום שומעים, אנחנו רואים שזה נראה לנו כאילו אנחנו נמצאים במרכזה של כיפה. מרכזה של כיפה. ובכיפה הזאת משובצים כוכבים. ואם מסתכלים קצת יותר בפרטים, אז זה בעצם, זה לא צילום, אבל זה הדמיה של הכוכבים שאנחנו רואים בכיפת השמיים, אבל כמובן שיש לנו בעיה, אנחנו צריכים לקחת את הכיפה הזאת שנראית לנו כמו כיפה ולהשטיח אותה, לעשות אותה דו-ממדית. ואלה הם הכוכבים שאנחנו רואים בעין. יש ביניהם יותר חזקים, יותר חלשים. ומשחר ההיסטוריה, כדי לעזור לנו לזכור את מה שנקרא מפת השמיים, אז בני אנוש העבירו קווים דמיוניים בין הכוכבים, וייצרו לעצמם איזה צורות מדומיינות שהכוכבים האלה מייצגים, כן? אבל הקווים האלה שמחברים ואנחנו אומרים, אוקיי, זאת הדובה הקטנה, כי אנחנו בחרנו להעביר את הקווים בצורה כזאת, זה הכל דמיוני לגמרי. היינו יכולים לעשות, לחבר את הכוכב הזה עם דברים אחרים, ואז ייווצרו לנו צורות אחרות לגמרי. זה הכל מדומיין. כן? אז בתור דוגמה, אני אקח את אוריון והשור. אתם ודאי ממש רואים פה את הגיבור אוריון ואת השור, נכון? אתם באמת רואים את זה, נכון? זה, אם אתם מחברים את הקווים בצורה כזאת, אז אתם בוודאי מדמיינים לעצמכם שהנה יש פה שור שנלחם עם אוריון. אז זה ברור, כן? זה מובן מאליו. אבל אנחנו צריכים לזכור את זה שהמזלות
וזה, אני אצא למלחמה נגד האסטרולוגיה, כמובן. אז המזלות הן צורות דמיוניות לגמרי, המתקבלות מחיבור קווים דמיוניים לגמרי, שאנחנו מדמיינים לעצמנו, ואז אנחנו ככה יוצרים את הדמויות האלה. עכשיו, הדבר העיקרי שצריך להבין, זה שהמיקום היחסי של הכוכבים האלה לא משתנה. כשאוריון מופיע, לדוגמה, כן, אז תמיד הכוכב הזה יהיה במרחק זוויתי קבוע מהראש שאנחנו מדמיינים שהוא הראש. זאת אומרת, הקבוצות האלה, כשהן מופיעות, הן לא תמיד מופיעות, זה תלוי בשנה, בשעה של הלילה, הן תמיד מופיעים ביחד. לכן הקווים האלה, ברגע שהחלטנו שאלה הקווים, אז אלה הקווים שצמודים לכוכבים ובעצם צמודים לכיפה, לכיפת השמיים. כן, אז הנה משהו קצת יותר מדעי, שעם סרטוט של כל המזלות, כל הקבוצות כוכבים, כל הקונסטלציות שיש בכיפה הצפונית, ואנשים הכירו את כל הדברים האלה מפני שאנשים גרו במקומות בעת העתיקה שהיה חושך, היה באמת חושך. וכשהם יצאו מהבית, גם בבית היה חושך. אבל כשהם יצאו מהבית והסתכלו לשמיים, הם ראו שמיים מכוכבים, שחורים, עם עננים כמובן. מה שאנחנו היום, ברוב בני אדם שגרים בעיר, אנחנו, יש לנו זיהום אור, מה שנקרא, ואנחנו לא רואים את זה, כן? הנה מפת זיהום האור של, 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 של כדור הארץ, ואנחנו מייצרים הרבה מאוד אור, ולכן אנחנו לא רואים באמת את הכוכבים, כוכבים בודדים, אבל בעת העתיקה, כל רועה צאן שיצא החוצה, הכיר את זה. ומה שאני רוצה להדגיש זה שבעצם הכיפה הזאת היא כיפה שמסתובבת. זה נראה לנו כיפה שבה משובצים כוכבי השבט, והכיפה הזאת כל הזמן מסתובבת. זה הדבר שאנחנו רואים, וכשהיא מסתובבת, אני אנסה להרסיד את זה שוב, כשהיא מסתובבת, הקבוצות נעות יחד איתה. ולשם הדגמה, יש לי פה במקרה מטריה, רק במקרה, ועל המטריה הזאת מצוירים המזלות, ומה שאנחנו רואים זה אנחנו רואים את הכיפה מסתובבת. פה זה מהר, כן? אבל זה בעצם מה שאנחנו רואים. אנחנו רואים כיפה מסתובבת שאנחנו נמצאים במרכזה. עכשיו אתם בעצם יודעים כבר אסטרונומיה, עכשיו אתם מומחים גדולים לאסטרונומיה, אתם יודעים בעצם הכל, כל מה שצריך. ועכשיו נגיד, אפשר לי, בשביל להבין את זה, אנחנו למשל, אפשר לחבות עוד קצת אור? עוד חושך? יופי, תודה. אז פה למשל, אופס, רגע, אני אנסה את זה עוד פעם. הקו הכחול הזה, אני מקווה שאתם יכולים לראות אותו, הוא עוקב אחרי אחד הכוכבים, תוך כדי התנועה של כיפת השמיים. והכוכב הזה הוא כוכב, כיוון שהוא קרוב לכוכב הצפון, אז הוא נמצא כל הזמן מעל האופק. אבל למשל יש סיריוס, שזה כוכב ששייך לכלב, אז הוא נמצא בחלק הדרומי של הכיפה, ותח, הוא יורד מתחת לאופק. זה המסלול שראינו, אבל חלק גדול מהזמן הוא לא, אי אפשר לראות אותו. או למשל כוכב שהוא עוד יותר דרומי, שזה גם הוולרומו, גם שבמפרס, והוא נמצא מעל האופק קטע קטן, בחלק קטן של הזמן, ואחר כך הוא יורד מתחת לאופק. זאת אומרת, הכיפה מסתובבת כל הזמן, ואיתה כוכבי השבט הקבועים בה, והיא מסתובבת באופן תמידי, בלי שינוי. ואם למשל לוקחים במצלמה וחושפים אותה להרבה מאוד זמן, להרבה שעות, במצפה, בלילה, אז מקבלים דבר כזה. אז אתם רואים שהכוכב הזה התחיל פה ואחר כך המשיך לפה, זה כוכב בהיר, זה כוכב יותר חלש וכולי, זו תמונה יפהפייה שצולמה פה במצפה, אבל יש תמונה אפילו עוד יותר יפה, וזו תמונה
שוב, של מורכבת מכמה לילות ביחד סביב, כוכב הצפון. כוכב הצפון לא זז, וכל הכוכבים האלה הם כוכבים שהם קרובים לכוכב הצפון, הם בעצם מבצעים תנועה מעגלית, כפי שזה נראה לנו. וקצת למתקדמים, זה בעצם הסיכום, הכיפה הזאת מסתובבת, משלימה סיבוב שלם ב-24 שעות, לא ממש 24 שעות, אלא 24 שעות פחות 4 דקות. והרקיע הזה הוא רקיע שאנשים חשבו שהוא משהו מאוד מאוד ממשי. הרי אנחנו רואים את הכיפה הזאת ואת הכוכבים שמשובצים בה, שהם זזים, הם כולם זזים ביחד. וזה מופיע כבר בפסוקים הראשונים של התורה, ששם כתוב, ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים. ויעש אלוהים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מעל הרקיע, ובין המים אשר מתחת לרקיע, ויהי כן. כן, אז זה משקף את הידע האסטרונומי של אותם ימים. ואנחנו כמובן נחזור לפסוקים האלה בהרצאה האחרונה. וגם זה אני אדון אחר כך ביתר פירוט, אבל הרקיע הוא כחול לפי התפיסה של האסטרונומיה או של הקוסמולוגיה או של הפיזיקה העתיקה, הוא כחול כי יש מים מעליו. הוא שקוף, הוא עשוי מפלסטיק, אבל עובדה שהוא כחול, כמו הים, כמו האוקיינוס הזה, אומר שיש מים מעליו, ועובדה שהגשם בא מלמעלה, אז יש... הרקיע הזה, כשהוא קצת נפתח, אז יורדים מים, ואם הוא נפתח יותר מדי, אז יש מבול כמובן. ארובות השמיים נפתחו, זאת אומרת, זה חלונות, זה לא ארובות במובן של היום, אלא זה חלונות בתנ"ך. וגם יש קטע בתלמוד שאומר, רבי אליעזר אומר, על תחילת המבול, זה היה בתאריך הזה, ואלה מזל קימה, מזל קימה זה אחת מקבוצות הכוכבים, ונטל שני כוכבים מקימה והביא מבול לעולם. זאת אומרת, אלוהים, כשהוא רצה לעשות מבול, אז הוא פשוט הוציא שני כוכבים מקימה, אף אחד לא מבין מה הקשר בין שני הכוכבים האלה לבין המבול. אבל עכשיו זה ברור, הוא הוציא שני כוכבים מקימה וטח, נהיה חורים, ואז המים שמעל הרקיע היה. עכשיו, אני מדבר על זה, זה לא באמת מצחיק, אותי לפחות, אתה יודע, כל אחד וההומור שלו, אבל... אבל זה הייתה האסטרונומיה של אז, וזה התאים יפה מאוד עם העובדות שהיו ידועות להם. ונדבר גם על זה. ועוד דבר אחד, קצת למתקדמים. אז הנה כיפת השמיים, והיא מסתובבת. הציר הסיבוב שלה זה סביב כוכב הצפון, אלה הכוכבים שמסתובבים. וזה איך שזה נראה לצופה בארץ ישראל שמסתכל. אז הציר, הכיפה נמצאת ככה, והציר נטוי בצורה כזאת, ואז רואים את הכוכבים מסתובבים. אבל לעומת זאת, אם לחשוב על צופה שלא עומד פה, אלא עומד בדיוק מול הציר הסיבוב השמימי, מול הציר שהכיפה נראית מסתובבת, בדוגמה הזאת, אז הוא יראה את כוכב הצפון נמצא מעליו, הוא יראה את כל הכוכבים מסתובבים בצורה כזאת. וזה דבר שהיה מאוד מאוד שימושי בעת העתיקה, כי אתה מסתכל על השמיים, ואתה יודע איפה אתה נמצא בארץ, שזה פלא, אבל זה ככה. זאת אומרת, אני יכול להסתכל על כוכב הצפון, למדוד את הזווית בינו לבין הזנית, בינו לבין הנקודה הכי גבוהה בשמיים בדיוק מעליי, והזווית הזאת היא בדיוק אז קו הרוחב שבו אני נמצא. כי עובדה, זאת אומרת, סליחה, הזווית שבין האופק לבין כוכב הצפון, זה קו הרוחב שבו אני נמצא. למשל, מי שעומד בקוטב הצפוני, אז כוכב הצפון נמצא בדיוק מעליו, זאת אומרת, 90 מעלות בין כוכב הצפון לבין האופק. וזה שימש לניווטים, הדבר הזה. אסטרונומיה זה מדע יישומי, כמובן, היה מאז ומעולם. הדבר העיקרי היה על אסטרולוגיה, וגם על זה נדבר עוד מעט, אבל הוא גם שימש ככלי מרכזי בניווט. כן? והנה אפילו יש לנו פה איזשהו חריטה של ציור בעת העתיקה, ואתם רואים איזו ספינה עתיקה, והקפטן שם יושב עם איזה מכשיר ומסתכל אל השמיים, והוא מודד, את הזווית שבין האופק לבין כוכב הצפון, וככה הוא יודע... את קו הרוחב שלו, שזה קריטי כמובן
בניווט ימי. בדרך כלל הניווטים הימיים בעת העתיקה הוגבלו לקרבת החופים, החופים. למשל, מי שהיה רוצה להפליג, נגיד, מטריפולי או מלוב, מאיזשהו מקום לאנגליה, אז הספינה הייתה נצמדת, שלא לצורך, אבל בשביל הניווטים, נצמדת לחופים, כדי שהקפטן ידע איפה הוא נמצא. אז זה כיפת הרקיע. עכשיו אתם יודעים כמעט הכל על אסטרונומיה, איך הכיפה מסתובבת וכו'. אבל בואו נלך עוד קצת. מה קורה עם השמש? השמש היא גם כן כמובן מסתובבת, זורחת במזרח, שזה פה, במשך היום, משוקעת במערב, ואנחנו כולנו יודעים את זה ששעות האור הן פונקציה של עונת השנה. זאת אומרת, בקיץ שעות האור הן מרובות, ובחורף הן פחות. וזה כמובן קשור זו תופעה אסטרונומית. השמש היא חלק מהאסטרונומיה. ומה שבעצם קורה, אני רוצה להסביר את זה בכמה מילים, לא הכל, כי גם זה אני לא יכול לרדת לפרטים. נגיד, הנה יש לנו צופה, כדור הארץ בארץ ישראל, והנה הכיפה, כיפת השמיים, שכמובן כשהשמש זורחת אנחנו לא רואים, אבל יש כוכבים. אם היינו יכולים לראות פה בכל כיוון, אם היינו יכולים להסתיר את השמש, אז היינו רואים כוכבים. יש ליקוי חמה מלא, כשאנחנו מדבר על זה, אז רואים כוכבים. כן, אז פה יש כוכבים, רק שהם עכשיו, האור שלהם מספיק קטן, שאנחנו לא יכולים לראות את זה על הרקע של השמש, של השמיים הכחולים. אז אם אנחנו עוקבים אחרי השמש, אז השמש במשך יום שלם עושה מסלול כזה. כן? זה המסלול שהיא עושה במשך יום. אבל אם אנחנו עוקבים אחרי השמש במשך ימים שונים במשך השנה, אז אנחנו רואים שהמסלול של השמש במשך השנה הוא שונה. בקיץ השמש זורחת, אם אנחנו עומדים פה, זה המזרח, זה הצפון, אז בקיץ השמש זורחת בנקודה מאוד מאוד צפונית, וגם שוקעת בנקודה צפונית, באביב ובסתיו. התקופה הזאת של השנה היא זורחת קרוב מאוד למזרח, ושוקעת בדיוק במערב, ובחורף היא זורחת בנקודה דרומית ושוקעת בנקודה דרומית. זאת אומרת, המסלול של השמש הוא משתנה במשך השנה. בניגוד לכוכבי השבט, שהם כולם, כשהם זורחים והם שוקעים, זה תמיד באותו כיוון. כיפת השמיים שבה משובצים כוכבי השבט, אינה משתנה, ותנועתם של כוכבי השבט אינה משתנה, רק הם שעת הזריחה ושעת השקיעה משתנה, מפני שהסיבוב של כיפת השמיים היא לא 24 שעות, אלא 24 שעות פחות 4 דקות, אז כל יום, כל כוכב זורח ב-4 דקות קודם. אבל המסלול הוא אותו דבר, השמש היא סיפור אחר לגמרי. היא מאוד משתנה בארץ ישראל, היא משתנה, פעם היא זורחת בצפון, קצת בצפון, לא לגמרי בצפון, ופעם היא זורחת בדרום. זאת התנועה השנתית של השמש. ובעצם, אני כבר רמזתי על זה מקודם, המיקום של השמש, כמה שהיא יותר צפונית, היא תהיה יותר שעות מעל האופק. זה קובע, במובן הזה, זה מה שקובע את שעות האור. האם יהיו לנו מעט שעות או הרבה שעות? כי ככל שהיא תהיה, אילו היא הייתה מגיעה עד הצפון ממש, אז היא הייתה זורחת כל הזמן. אז זה מה שמבחינה אסטרונומית, מבחינת כיפת השמיים, מבחינת התנועה על פני רקיע השמיים, זה מה שקובע את עונות השנה. כן? אז אלה הם שני הדברים המרכזיים ששולטים בחיינו. היום יש קצת קלקול ואנחנו יכולים, יש לנו חשמל, אנחנו יכולים לחמם, אנחנו יכולים להעיר, אבל בעת העתיקה זה מה שקבע, כן? זה השמש. אז התנועה היומית קובעת את הצל, את מתי חם במשך היום, מתי קר, כי ככל שהשמש יותר למעלה, אז מגיע אלינו יותר קרינה, שטף קרינה יותר גדול,
התנועה השנתית של השמש שקובעת בצורה מוחלטת את משך היום. ואם אני חקלאי, אז אני צריך להתאים את עצמי לתנועה הזאת, לתנועה הזאת של השמש. וכתוצאה מזה, אם אנחנו מסתכלים למשל על המזרח, ומי שיש לו גר במקום או שיכול לצאת למקום, ואם זה מעניין אותו מספיק, לעקוב אחרי נקודת הזריחה של השמש. אז הוא יראה שהנקודה הזאת משתנה במשך השנה, אם יש לו מספיק זמן, הוא יכול לסמן, אם יש איזה נקודות ציון על הקו האופק, בתים, עצים, אז הוא יראה שהשמש בקיץ זורחת בצפון, ואחר כך מהיום הארוך ביותר, היא נודדת דרומה, נקודת הזריחה נודדת דרומה, עד שהיא מגיעה ליום הקצר ביותר, שאז השמש זורחת בנקודת הזריחה הדרומית ביותר על האופק המזרחי. וזה הלוח, זה הלוח הראשון, הלוח השנתי הכי נאמן שיש לנו, זה השמש, ואיפה היא זורחת. נגיד בעת העתיקה אני חושב שהגוגל לא היה כל כך משוכלל והוא לא הציע, והוא לא הציע לוח שאתה יכול ללחוץ ולראות מה התאריך, אז זה התאריך, זה הלוח, זה הלוח. כן? ואם אנחנו עכשיו מנסים לעקוב אחרי מיקום השמש ביחס לכוכבי השבט של הרקיע, שכמובן אנחנו לא יכולים לראות אותם כשהשמש נמצאת, אבל אנחנו יכולים לחשב, נגיד אנחנו רואים, אם אנחנו מכירים את הכיפה, את מפת הכוכבים, ואנחנו רואים לפני הזריחה איזה קבוצה נמצאת, אז אנחנו יכולים לראות שהשמש, הפלא ופלא, בניגוד לכל כוכבי השבט, בניגוד לכל כוכבי השבט, היא משנה את מיקומה על רקע הכיפה, על רקע כיפת השמיים. ובעצם במשך השנה, כן, היא נוסעת בצורה כזאת. היא הופכת, ביום השוויון היא נמצאת על קו המשווה השמימי, ובמשך מהאביב עד הסתיו, עד מרכז הקיץ, עד יוני, היא הולכת ונהיית כוכב יותר ויותר צפוני. אחר כך היא חוזרת, כן, זה המסלול שלה. וזה מה שקובע את עונות השנה. ונגיד, אם אנחנו מציירים מפה, אנחנו לוקחים את הכיפה ומטילים אותה על מישור דו-ממדי, ומסמנים איפה נמצאת השמש בכל מקום, אז יש לה מסלול. כן? יש לה מסלול שהיא עוברת, זה המסלול שהיא עוברת על רקע כוכבי השבט. עכשיו, אם אנחנו סרטטנו קווים דמיוניים, אתם זוכרים, קווים דמיוניים, כן? זה וירגו, זה בתולה, אתם רואים מיד שזה בתולה, נכון? או ליברה, שזה מוזניים, מיד רואים שזה מוזניים, כן? אז אנחנו אומרים, עכשיו השמש נמצאת במוזניים. זה ברור, נכון? ולכן המזלות הם אלה ששולטים בחיי בני האדם, ואם הבן אדם נולד כאשר השמש הייתה במוזניים, אז הוא יהיה שופט. כן. הרי זה הבל ורות רוח, הרי זה הבל ורות רוח. כל המזלות האלה הם הבל ורות רוח. אז זה שהשמש נמצאת שם, אז זה אומר משהו על אופי בני אדם. או, כן... ואחר כך כמובן מכניסים גם את כוכבי הלכת וכך. אז אסטרולוגיה זה פשוט הבל, הבל, זה הבל. יש לזה רק דבר טוב אחד. זה נותן פרנסה להרבה אנשים. כותבים בעיתון מה יהיה במשך השנה וככה וזה, זה חשוב. כן? קשה פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף, כתוב במקורות אצלנו, אז זה טוב, הם מאחזי עיניים כמו הרבה אחרים והם עושים מזה פרנסה. ואני מקווה שאין פה אף אסטרולוג בקהל, אבל בוא נגיד, זו דעתי וזו דעת כל האסטרונומים ללא יוצא מן הכלל, אבל אני רוצה להסביר למה זה ככה, כן? זה הכל דמיון, זה הכל בראש שלנו. אין גם קשר בין כוכבי המוזניים, אין כל קשר ביניהם. הם גם במרחקים שונים, זה אנחנו נדבר אחר כך כשנבין במדע המודרני, מה זה אומר, אבל אפילו נגיד שהם משובצים בכיפה, החיבור הזה הוא חיבור דמיוני לגמרי. טוב.
זה לא הנושא, אני לא אבל יותר על נג... אוקיי, אז עכשיו, בעת העתיקה, אנשים בנו מצפים, המצפים האלה היו בלי טלסקופים, מצד אחד, מצד שני, הם היו בעלי מבנים אדירים, למשל סטונג' באנגליה, שאנחנו חושבים, קרוב מאוד לוודאי, שזה היה בעצם לוח. זה לוח שנה. ולמה? כי הדבר הזה, אנחנו יכולים לדמיין אותו, שבעצם יש שם חלון אחד, וכאשר השמש זורחת דרך החלון הזה, אנחנו יודעים בדיוק מה התאריך. נגיד, זה היום הקצר ביותר. אז במקום לחכות עוד כמה ימים ולראות פתאום שהשמש מתחילה לנדוד דרומה, אז אנחנו יודעים שכאשר השמש תזרח דרך החלון הזה, אז אנחנו יודעים זה היום האור ביותר. זה ה-21 ביוני. עכשיו, זה קריטי. זה קריטי לחברה חקלאית. כי חברה חקלאית צריכה לדעת מתי היא הולכת לזרוע את השדות. ויכול להיות שיהיה יום חם במיוחד, ואם אנחנו לא נדע שזה לא היום ארוך ביותר, אז אנחנו נטעה ונזרע את השדה קצת יותר מוקדם או קצת יותר מאוחר, אז זה אומר שהירקות לא יצמחו, וזה אומר שאנחנו בשנה הבאה לא יהיה לנו מה לאכול, וזה אומר שהכפר לא ישרוד. אז זה דבר קריטי, האסטרונומיה היא דבר קריטי כדי לדעת מה הלוח ולנווט על פיו את הפעילות החקלאית. וכמובן שסביב זה גם התפתחה מיתולוגיה וחגיגות. למשל, אנחנו יכולים לדמיין לעצמנו שסטונהג' שהיה בעצם בנוי בצורה כזאת, אז יש איזו חגיגה של היום הארוך ביותר או היום הקצר ביותר, כן? מה שאנחנו עושים בחנוכה, שזה בעצם שריד מהדבר הזה שאתם מדבר עליו, של היום הקצר ביותר. ויש פה איזה קטע מהתלמוד הבבלי, מסכת עבודה זרה, שבעיניי הוא נפלא, שמתאר בצורה דמיונית את האדם הראשון, אבל האדם הראשון מייצג את החברה האנושית, כאשר עוד לא הבינה את הדברים האלה, מהי חובה? כשהימים מתקצרים והולכים, כן? ואז לפי שראה האדם הראשון יום שמתמעט והולך, זאת אומרת הוא נמצא בחורף, אבל עוד לא הגיע ליום הקצר ביותר, אבל הוא רואה את התהליך, הוא רואה שהשעות האור הולכות ומתקצרות. אמר, אוי לי, שמה בשביל ששרחתי עולם חשוך בעדי וחוזר לתוהו ובוהו, וזוהי מיטה שנכנסה עליי מן השמיים. זאת אומרת, כיוון שאני נמצא באמצע התהליך, ואני רואה שהיום הולך ונהיה יותר ויותר קצר, אני לא יודע איפה זה ייגמר. אז זה אולי ימשיך הלאה, ובסוף יהיה חושך מוחלט. ואם יהיה חושך מוחלט, החימום אין הסקה מרכזית, ואין ככה, וזה לא כל כך טוב, אז מה יהיה? וישב בתפילה ובתענית 8 ימים, כיוון שראה תקופת טבת, במקורות שלנו תקופת טבת זה הנקודה של היום הקצר ביותר, וראה יום שמאריך והולך, וואו, זה נגמר, ההתקצרות נגמרת ביום הקצר ביותר. היום הקצר ביותר פירוש הדבר שיום אחר כך היום מתחיל חזרה לעלות. השעות האור מתחילות להתארך. אמר, מנהגו של עולם הוא. זה מחזורי, זה תופעה מחזורית. לא צריך להיבהל. זה לא גישה לינארית, אלא זה מחזורי. זה מתקצר ואחר כך זה חוזר. מתקצר וזה חוזר. כן? זה אסטרונומיה, מנהגו של עולם הוא. זה הכל חוזר. כן? וזרח השמש, ובא השמש, ואל מקומו זורח, שואף זורח הוא שם. זה הכל... הלך ועשה 8 ימים טובים, זה חנוכה, חג האור. כמובן שאנחנו חוגגים שהיום השמש החליטה סוף סוף לעצור, והימים התחילו לעבור. אוקיי. אני לא אדבר על הירח, אם כי הייתי מאוד רוצה, אבל צריכים להספיק הרבה נושאים. אז אני אומר, השמש היא... במובן מסוים, מבחינת העת העתיקה, היא כוכב לכת. השמש היא כוכב לכת. כי היא משנה את מיקומה ביחס לכיפת הרקיע. היא משנה את מיקומה ביחס לכוכבי השבט. פעם היא במאזניים,
ופעם היא בבתולה, מוזניים ובתולה לעולם לא עולים אחד על השני. הם תמיד אחד ליד השני, והמרחק ביניהם הוא תמיד קבוע. אבל פתאום השמש היא יוצאת דופן, היא זזה. היא פתאום פה, פתאום שם. אז לכן השמש, במובן של העת העתיקה, היא כוכב לכת. וכפי שהסברתי, זה מה שקובע בעצם את עונות השנה. אבל יש עוד כמה כוכבים, למי שמסתכל בצורה זהירה בשמיים, שמשנים את מיקומם. ואלה הם הכוכבים האלה, שהאסטרונומים העתיקים, היוונים, נתנו להם שמות וסימנים, כן? זה נגיד ונוס, נוגה, שהסימן שלה מורכב מראי וידית, כי ונוס מייצגת את היופי הנשי, ולעומת זאת מרס, זה בעצם מגן ורומח, כי זה אל המלחמה, וכמובן היה קשר בין הכוכבים, כוכבי הלכת, ובין האלים. ואם אנחנו בסימולציה הזאת, אנחנו מראים כל הזמן את כיפת הרקיע באותו מצב, אבל מסרטטים את מיקומם של כוכבי הלכת כפונקציה של הזמן, או אולי לפני כן, השמות שלהם, אתם יודעים מה, אולי אני אלך רגע לפה. אז אתם רואים שזה זז, כוכבי הלכת זזים על הרקע של כוכבי השמש. זאת אומרת, זה לא רק השמש, אלא גם כוכבי הלכת, זו סימולציה שמסתכלת כל הזמן לאותה נקודה בכיפת השמיים. ואז מתברר שיש שבעה, אפלה ופלא, יש שבעה כוכבי לכת מבחינת העת העתיקה, שזה הירח, השמש, כוכב חמה, נוגה, מאדים, צדק, שבתאי. אלה הם כוכבים שאפשר לראות בעין בלתי מזוינת, לא היה טלסקופ. על הטלסקופ אנחנו נדבר הרבה מאוד. וזה מתאים, אפלה ופלא, עם שבעת ימי השבוע. עד כדי כך אפילו ששבתאי ושבת, כן, הם באים מאותו מקום. ובלועזית זה Moon, Sun, Mercury, Venus, Mars, Jupiter, Saturday. ויש לנו שרידים בשפות האירופאיות השונות להקשר הזה שבין כוכבי הלכת וימי השבוע. כן, למשל, טוב, זה ברח, אפילו באנגלית, Sunday, כן, היום של השמש, Monday, היום של הירח וסאטרדי, אבל אפילו בצרפתית זה כבר שולט יותר, כן, לונדי, שזה שם של היום של הירח, מרדי, שזה של מרס, מרקרדי, שזה מרקיורי, ג'די, שזה של יופיטר, וונדרדי, שזה של ונוס. ובעברית, אפלה ופלא, אין את הדבר הזה. יכול להיות כיצד אנחנו סופרים את כל הימים כימים לקראת שבת. יום ראשון, זה היום הראשון בסיבוב לקראת שבת, יום שני וכולי, בלי לתת להם שמות, רק מספר סידורי. יכול להיות שבמאבק נגד האלילות, כי האלילות והאסטרולוגיה, כמובן, זה הכל הולך ביחד, הימים האלה שאנחנו נותנים להם את שמות הכוכבי הלכת, הכוכבי הלכת שמייצגים אלים, אז האל שם שולט, כן? ועכשיו, לפי זה גם הולכת האסטרולוגיה. והעובדה הזאת שיש שבעה כוכבי לכת, שכולל כמובן את השמש ואת הירח, זה כמובן לא נכון בתפיסה המודרנית, אז זה מוטמע הרבה מאוד בתרבות המערבית, כולל השיר של לאה גולדברג. אומרים, ישנה ארץ עמודי השבעה, שבעת כוכבי לכת צצים על כל גבעה. שזה לא על ארץ ישראל, by the way. בניגוד למה שחושבים. אוקיי, אז את זה ראינו כבר. אופס. אז בסך הכל, כוכבי הלכת גם כן זורחים ושוקעים, כמו כוכבי השבט. ואם מסתכלים, אם יוצאים בלילה חשוך ומסתכלים, לא, קשה מאוד לזהות את כוכבי הלכת בלי טלסקופ. איך מזהים אותם? על ידי תצפית מאוד מאוד סובלנית.
רואים כוכב מסוים, אחר כך באים אחרי שבוע, אחרי שבועיים, רואים, הכוכב הזה זז. כל הכוכבים שומרים על מיקומם אחד ביחס לשני, אבל כוכבי הלכת פתאום זזו. כוכב לכת כמו השמש, פעם הוא נמצא מול או בתוך קבוצת עקרב, ואחר כך הוא זז והוא נמצא באיזה צח. ומי שמכיר היטב את מפת השמיים, אז הוא יכול אפילו בלילה אחד לזהות כוכב לכת. כי אז הוא אומר, רגע, הקבוצה הזאת, אני מכיר אותה, יש לי את המפה שלה, פתאום יש שם כוכב אחד חדש, אז הוא בא לשם מאיזשהו מקום, אז הוא כוכב לכת. זה ההגדרה של כוכב לכת, planet, ש-wandering, גם בעברית. כוכב לכת זה כוכב שהולך, אבל הוא הולך, כל הכוכבים הולכים, כי הם כולם משובצים ברקיע, בכיפת הרקיע, אבל הם הולך ביחס לכוכבי השבט, ביחס לרקיע. אוקיי. אז זה נתתי ככה בממש על קצה המזלג סקירה מאוד מאוד מהירה ובלי לרדת לפרטים של מה אנחנו רואים. מה אנחנו רואים? מה אנחנו רואים מבחינת צופה? צופה סבלני וששם לב לפרטים ושאולי רושם דברים ומעביר מדור לדור, מה אנחנו רואים על כיפת השמיים? אז אני מסכם, יש כיפה, כוכבי שבט, כולם קבועים אחד ביחד שני ומסתובבים, ויש כוכבי הלכת. עכשיו אנחנו נוסעים למדע, כי עד עכשיו אולי זה היו תצפיות, עכשיו אנחנו שואלים את עצמנו למה הם מסתובבים, למה כוכבי הלכת מסתובבים, מה קורה שם. והמודל שהתפתח, אני רוצה לדבר על מודל יווני, שהתפתח זה מודל הגלגלים, ואני רוצה קצת להסביר אותו. נגיד, פתח ביוון, במאה הערבית לפני הספירה, אריסטו למשל, שנחשב כחכם הגדול ביותר, הרבה הרבה שנים אחריו, במשך 2,000 שנה אולי, או 1,500 שנה, והוא כבר ידע שכדור הארץ עגול, הוא ידע שהירח, שלא דיברנו עליו, מקבל את האור שלו מן השמש, והוא ידע שהירח קרוב יותר מן השמש, הוא אפילו העריך, לא הוא, אולי אסטרונומים אחרים, אסטרונומים יוונים אחרים, אפילו ידעו להעריך את המרחק של הירח ואת המרחק של השמש, באיזשהם שיטות מאוד מתוחכמות. המודל היה מודל הגלגלים. אני רוצה להסביר את זה. התפיסה הייתה שהעולם מורכב מכדור הארץ במרכז, ככה זה נראה, אנחנו מסתכלים, והרקיע זה פחות או יותר הקצה של היקום. הרקיע שבו משובצים כוכבי הלכת, זה הקצה של היקום. מעליו אין שום דבר. אולי מים מהאוקיינוס. ובינינו לבין הרקיע, בין כדור הארץ לבין הרקיע, יש גלגלים שמסובבים את כוכבי הלכת. כן? הגלגל הראשון זה הירח, הגלגל השני זה מרקיורי וכו' וכו'. ועכשיו, לכל אחד יש, נגיד בשפה שלנו, אני אומר, יש מנוע. והמהירות של המנוע, מה לעשות, היא לא קבועה כמו הרקיע. היא לא אותו דבר. סליחה, היא קבועה, אבל היא לא אותה מהירות כמו המהירות של הרקיע. אז הרקיע מסתובב, ואיתו מסתובבים כוכבי השבט, בקצב של 24 שעות פחות 4 דקות. אבל הכוכבים האחרים, הם מסתובבים בקצב אחר. יש להם קצב אחר משלהם, וההבדל בין ה-24 שעות לבין הקצב שלהם הוא קצת יותר גדול, ולכן הם כל פעם זזים ביחס לתנועה של כיפת השמיים. למשל, השמש, יש לה גלגל, והגלגל שלה מסתובב בקצב של 24 שעות בדיוק. ולכן כל יום היא מאחרת 4 דקות ביחס לכוכבי השבט, ביחס לרקיע, או הפוך, הרקיע מקדים אותה ב4 דקות. וזה מסביר את זה, ואולי בקצה, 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 יש מה שגורם לכל התנועה הזאת, וזה נגיד ה-prime mover, זאת אומרת,
המניע הראשי של כולם, ואיכשהו התנועה הזאת עוברת מגלגל אחד לשני. נגיד, הנה, למשל, צורה אחרת, שהגלגלים האלה, יש להם ממשות, זה מה שהם האמינו. יש להם ממשות, ובציור הזה, זה לא גלגלים, אלא זה כדורים שמסתובבים. ובתוכם תקועים כוכבי הלכת. זה מאוד חשוב, זה היה מאוד מאוד חשוב בעת העתיקה, באסטרונומיה העתיקה. ואני רוצה קצת לדבר על הפיזיקה, על הפיזיקה של אריסטו, שהיא מאוד חשובה להבנה בהתקדמות של ההיסטוריה, של האסטרונומיה ושל הפיזיקה, וגם בקורס שלנו, גם בסדרת ההרצאות הזאת. נגיד, אריסטו טען שהיקום מורכב מחמישה יסודות. כדור הארץ עצמו מורכב מארבעה יסודות, אדמה, מים, אוויר ואש, וכל דבר שאנחנו רואים הוא איזושהי תערובת או תרכובת של ארבעת היסודות האלה. ולכל אחד מהיסודות האלה יש את מקומו הטבעי. האדמה שואפת להיות במרכז היקום. מרכז היקום זה מרכז כדור הארץ. ומים זה בשלב שמעל זה, ואחר כך יש אוויר, ואחר כך יש אש. אלה הם ארבעת היסודות שמהם מורכב העולם הגשמי. זה לא כל כך מופרך, כי בשפה המודרנית, נגיד, היינו אומרים היום, אלה הם, אפשר אולי להגיד, הם ארבעת מצבי הצבירה של החומר, שזה מוצק, נוזל, גז ופלזמה, אולי, שזה אש. והסיבה, למשל, שכל דבר שאני עוזב נופל למטה, כן? זה, אני לא רוצה לזרוק את הרמקול, כי זה, הם מאוד מאוד יחסו עליי, אבל נגיד נזרוק את זה, כן? הסיבה שזה נופל זה בגלל, אצל אריסטו, זה בגלל שמרכיב האדמה כאן הוא מאוד מאוד גדול. ולכן האדמה שואפת להגיע אל מרכז היקום, שזה מרכז כדור הארץ. זאת הסיבה, כן, הרקטור, פרופסור ירון עוז, דיבר מקודם על התפוח שנופל. התפוח שנופל הוא לא נופל בגלל גרביטציה, ואנחנו נדבר על ניוטון הרבה, על אדוננו מורנו ורבנו ניוטון, הוא לא נופל בגלל זה, אלא הוא נופל בגלל, התפוח נופל בגלל שיש בו יסוד האדמה, והאדמה שואפת להגיע אל המרכז. והמרכז זה מרכז העולם, זה מרכז העולם שנמצא במרכז כדור הארץ. ואחריו זה, נגיד, הדברים שמתנפחים ועולים למעלה, זה בגלל שמרכיב האוויר שם יותר גדול מאשר מרכיב האדמה ומרכיב המים. והמודל הזה, הפיזיקה הזאת, שמסבירה את התנועה, התנועה זה תמיד הדבר שהפיזיקאים מתמודדים איתו, איך להסביר מה זה, איך נוצרת תנועה, מה גורם לתנועה, מה גורם לה להפסיק. כן, אז זה התנועה היא השאיפה של הגופים להגיע למקומם הטבעי. זה כן, כמו שהסוס שואף להגיע אל האורווה. זה פיזיקה או מדע מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד פשוט ומאוד מאוד מסתבר, וזה החזיק מעמד יותר מ-1500 שנה הדבר הזה. ויש גם יסוד חמישי. היסוד החמישי הוא האתר שמהם ממנו מורכבים השמיים. מעל גלגל הירח. היקום מתחלק לשני חלקים. מה שמתחת לגלגל הירח ומה שמעל לגלגל הירח. מתחת לגלגל הירח הכל נמצא בהרכבים שונים של ארבעת היסודות. וכל התנועה שאנחנו רואים, חיים, מוות, צמיחה, התנגשויות, זה הכל הרכבות שונות של ארבעת היסודות האלה. מעל לגלגל הירח שולט האתר, והאתר הוא נצחי,
והוא איננו מרשה שום שינויים. וזאת הסיבה שאנחנו רואים את הכוכבים שהם בלתי משתנים. זה היופי, כן? היופי הנדיר הזה שזלדה מדברת עליו. אבל אנחנו רואים שכל הזמן זה מסתובב בלי שינוי. כי הם מורכבים מחומר שהוא איננו משתנה, מן האתר. ואני בחרתי להציג את זה באיזה טקסט של, שנפלא בעיניי, שכתב הרמב״ם במאה ה-12 בערבית, אבל יש לנו תרגום של פרופסור מיכאל שוורץ מאצלנו, מהאוניברסיטה שלנו, שתרגום ממש הפך את זה לשפה, לעברית מודרנית. היו תרגומים קודמים לעניין הזה. שהרמב״ם מציג את תפיסתו של אריסטו. אריסטו מוסיף ואומר שעל השמיים אין חלים ההתהוות והכיליון כלל. הזמן והתנועה נצחיים תמיד, לא מתהווים ולא מתהווים ולא קלים. הדבר המתהווה וקלה הוא מה שמתחת לגלגל הירח, ולא יפסיק להיות כך. כלומר, אותו חומר ראשון אינו מתהווה ולא קלה בעצמותו, אלא הצורות באות עליו בזו אחר זו. זה מה שקורה פה. החומר הוא נשאר, אבל הצורות משתנות כל הזמן, כי זה הכל מאבק בין ארבעת היסודות. הוא פושט צורה ולובש צורה. סדר זה כולו של מעלה ושל מטה לא יופר ולא יתבטל. ולכן אנחנו מצפים בתפיסה של אריסטו שלא יהיה שום שינוי בעולם שמעל גלגל הירח. שום דבר. הדבר היחידי שאנחנו יכולים להרשות זה תנועה מעגלית. כי מעגל זה הצורה הסימטרית ביותר, צורה יפה ביותר, וזו תנועה מחזורית. אנחנו יודעים שאם תנועה מחזורית חוזרת על עצמה, מה שנקרא אצלנו בעת העתיקה, חוזר חלילה. זאת אומרת, זה חוזר חלילה, זה כי האינסוף מפחיד אותנו. אז זה משהו שחוזר על עצמו, תנועה מעגלית, אם זה חוזר לנקודה התחלתית, ועכשיו זה מתחיל עוד פעם. אז לכן זה ימשיך ככה לעולם ועד. הדבר היחידי שמותר לכוכבים, שעשויים מן היתר, זה להסתובב בתנועה מעגלית מושלמת, במהירות זוויתית קבועה כל הזמן. כן? זה מה שהקוהלת מייצג. קוהלת מייצג תנועה, את התפיסה של אריסטו, של תנועה אינסופית. וזרח השמש, דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. הארץ, במובן הזה, זה היקום. והארץ לעולם עומדת, וזרח השמש, ובא השמש, ואל מקומו שואף, זורח ושם. זה התפיסה היוונית של אריסטו. גם, כמובן, תפיסה כזאת לא יכולה להרשות בריאה, חס וחלילה. כן? הייתי אומר, ישמרנו האל, אבל הוא לא האמין בזה. זאת אומרת, זה מוכרח להיות ככה כל הזמן, ממינוס אינסוף. זה היה ככה חייב להיות מההתחלה. וכמובן, גם ימשיך ככה לעולם העת. זאת התפיסה היוונית. אז יש איזו דיכוטומיה מוחלטת בין מה שקורה בכדור הארץ לבין מה שקורה בשמיים, וזה זה מתבקש מצופה שמסתכל על היקום. זה מה שהוא רואה באמת. הוא רואה, אני רואה מסביב אנשים נולדים, מזדקנים, נפטרים, צמח, קם, עולה, רוח, הכל משתנה. אני מסתכל לשמיים, היופי הזוהר הזה, חלק מהעוצמה שאנחנו מתרשמים כל כך שזה הכל שלה וחוזר על הצו כל הזמן בלי שינויים. אז זה הפיזיקה. זאת הפיזיקה, זה בעצם שתי פיזיקות. פיזיקה של השמיים ופיזיקה של הארץ. כן, ולמשל, נגיד, כשאנחנו מעלים משהו בכוח, אז הדבר הזה לא יעלה למעלה, לבד. זה אני מפעיל עליו כוח מבחוץ, אבל כשאני אעזוב אותו, הוא ישאף אל מקומו ההתחלתי. ואז בא משבר. משהו בשמיים לא מתאים. לא מתאים עם התפיסה הזאת. ומשבר זה תמיד סיכוי לצמיחה. זה תמיד כאב גדול, היא נחת, אבל לפעמים זה סיכוי לצמיחה. ובזמן שנותר אני אנסה להסביר את המשבר האדיר שהתרחש
באסטרונומיה העתיקה, שלא התאים עם, עם המודל של אריסטו. מה שאתם רואים פה, זה שוב סימולציה, זה כיפת השמיים עם, עם, עם חלק מה, מהכוכבים, חלק מהקבוצות, ואתם רואים פה בתאריכים שונים את התנועה של מאדים. והנה פתאום, למרות שאנחנו מצפים, כמו שאריסטו אומר, שזה התנועה תהיה תמיד קבועה, במהירות זוויתית קבועה, פתאום תח, ביום אחד מאדים שכח אולי את המפתחות בבית, והוא חוזר, חוזר חזרה, ואחר כך הוא ממשיך. הדבר הזה נקרא התנועה האחורית של כוכבי הלכת. ומתברר שכל כוכבי הלכת, אם מסתכלים עליהם מספיק זמן, זה דורש הרבה סבלנות. זה דורש לקום כל לילה ולהסתכל על מפת השמיים, לזהות את מפת השמיים, לראות איפה מאדים, לרשום את זה, לבוא למחרת, אחרי שבוע, אחרי שבועיים, אחרי חודש, אחרי חודשיים, אבל בסוף מתברר, וואו, זה תנועה, יש תנועה אחורית, זה רץ כל הזמן מחדש, אבל זה דבר נורא, דבר נורא והיום. כוכבי הכוכבים שמעל גלגל הירח, הם כולם עשויים מן האתר, והאתר אין בו שינוי, לא חל בו שינוי כלל, כפי שקראנו ברמב״ם שמייצג את אריסטו. מה זה פתאום, מה פה משתנה, מה זה הדבר הזה? ואני אראה לכם שוב סרט של, זה התנועה של שבתאי, זה שוב צילום של אזור בשמיים במשך הרבה זמן, אתם רואים פה התאריכים, וכל פעם זה כיוונו את המצלמה בדיוק לאותו אזור בשמיים, וכל הכוכבים הם בדיוק אותו דבר, אבל פתאום יש לנו את שבתאי שמבצע תנועה אחורית. הנה פתאום הוא הולך אחורה ותח, שוב מתקדם קדימה. כן, אז הנה עוד פעם. אתם רואים? הוא מתקדם, עכשיו תח, הנה יש לו תנועה אחורית. אתם יכולים לשים לב לתאריכים, אתה עושה תנועה אחורית די גדולה, אי אפשר שלא להבחין בזה, ואחר כך הוא מתקדם, מתקדם, ואחר כך טוב, עוד פעם. לא. אתה יכול להסתכל, לפי זה תנסה לראות את ה... למצוא את המחזוריות של זה. סליחה, כן, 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 תודה, כן, צילומים, כן, כן, בהחלט. והנה צילום, עכשיו אין פה את התאריכים, אבל של שני כוכבים, שגם של שבתאי וגם של צדק, אתם רואים? זה צדק, זה שבתאי, ותח, הם מבצעים תנועה אחורית. וזאת תמונה יפהפייה של מאדים, זה, אני רוצה להסביר מה נעשה פה, לקחו, זה צילום דרך טלסקופ, כל פעם של אותו אזור בשמיים, אבל במשך הפרש של הרבה זמן, אחד מהשני, וכל הכוכבים דאגו שהתמונה תהיה אחת על אחת בדיוק. ואתם רואים שכל הכוכבים הם בדיוק אחד על השני, והמיקום היחסי שלהם לא משתנה, וזה כוכבים מאוד חלשים, לכן הם נראים כנקודות קטנות, אבל תח, הנה פתאום מאדים שמשנה את מיקומו, ביותו כוכב לכת זה בסדר, אבל פתאום הוא משנה את ה... מהירות שלו, ואת הכיוון שלו אפילו. מה זה הדבר הזה? זה לא מתאים בכלל עם התיאוריה של האתר. בכלל לא מתאים לתיאוריה של האתר. וזה סרט שאני רוצה 2-3 דקות לבלות עליו, כי הוא סרט נפלא, אני חושב, סימולציה כמובן. אתם רואים את כוכבי הלכת, ואתם רואים פה את איזושהי כיפה של השמיים כל הזמן אותו דבר. אתם יכולים לראות שהאזור הזה של כיפת השמיים פעם הוא ביום ופעם הוא בלילה, כי פה מופיעה השמש. השמש מופיעה פה, זה הכל מה שאנחנו רואים. אז זאת השמש וזה הירח, זאת אומרת כל פעם שהירח עובר זה חודש אחד, החודשים... מופיעים פה, ואנחנו גם יכולים לעקוב אחרי התנועה של כוכבי הלכת, כן? וזה כוכב חמה, מרקיורי, מסנג'ר, אתם רואים, הופ, הוא נוסע אחורה.
אחורה, אחורה, אחורה. זה תלוי איך אתה שם את זה, כן? זה רק תלוי איך אתה מסתכל, אבל זה בדרך כלל איך שאנחנו, אם אתה מסתכל ככה מלמעלה, זה מה שאתה רואה. סליחה? כדור הארץ, אנחנו לא רואים אותו. אנחנו מדברים, אני לא דיברתי על החלל, כל מה שאני מדבר זה אסטרונומיה עתיקה, איך אנחנו רואים את הדברים. מה גורם לזה? זו שאלה אחרת. לא יודע. עכשיו אני עוד לא יודע. אני עושה את עצמי, אני יודע. במקרה אני יודע את התשובה לשאלה הזאת. אז, אבל בסדר? אז זה מה שאנחנו רואים, ואנחנו רואים מבחינתנו שאנחנו במרכז, אנחנו לא זזים בכלל. השאלה הזאת היא שאלה חתרנית, הייתי אומר, במדע של אז, כן? כי אנחנו נראים שאנחנו, מה זה, איך הוא יכול ללכת? אם הוא היה הולך, היינו מרגישים את זה, פתאום היינו צריכים לתפוס במה זה הוא הולך. אנחנו, כדור הארץ זה הדבר היציב היחידי שיש. בסדר? אז זו שאלה מצוינת, אבל היא לא נשאלה בעת העתיקה, בסדר? אוקיי, אז אני מזכיר לכם, את מה שכותב הרמב״ם, זה לא הוא, זה לא רעיונות שלו, אבל זה ניסוח פנטסטי בעיניי. סדר זה כולו, זה של מעלה וזה של מטה, לא יופר ולא יתבטל. ומודל, סליחה, התנועה האחורית של כוכבי הלכת מייצגת אתגר אדיר לפיזיקה ולקוסמולוגיה היוונית. זה לא ייתכן הדבר הזה, זה לא ייתכן פשוט. כן? אז מה קורה? כן? אז נעשה מאמץ אינטלקטואלי אדיר כדי לנסות להבין את זה. מה אנחנו עושים, מה עושים המדענים כשהם מגלים תופעה שלא מתאימה עם היסודות הכי בסיסיים של התיאוריה שלהם? מה שנקרא פרדיגמה. לא מתאים, מה עושים? אז הדימוי שלנו המדענים, זה שאנחנו הולכים ליער, ומתבודדים וחושבים וככה, ועד שיש לנו רעיון לפרדיגמה חדשה, לאיזשהו הסבר חדש לחלוטין, ואז אנחנו באים ואנחנו אומרים, חשבנו על זה וזה, צריך לשבור את כל המודלים ואת כל ההבנה הבסיסית שלנו, ולחשוב משהו אחר. יש לי חדשות רעות בשבילכם, זה לא ככה. המדענים, כמו כל בני אדם, מנסים להיצמד למודלים ולפרדיגמות הישנות שלהם עד כמה שאפשר, בצורה נואשת. וזה טבעי, זה אנושי בעיניי. זה לא, חבל אולי שזה ככה, אבל גם מדענים הם בני אדם, אפילו מדענים הם בני אדם. כן, אתם יודעים, אני מתפלל בבית כנסת, ושם אחד החברים אומר, אצלנו בבית הכנסת יש הרבה מדענים, אבל יש אפילו גם בני אדם. אז כי בסופו של דבר אנחנו, כבני אדם, נמצאים תחת שטף אדיר של אינפורמציה. אפילו בלי כלים מדעיים. כל הזמן רואים דברים, כל הזמן משתנים דברים. ואנחנו צריכים לעשות לנו סדר כדי לתפוס את העולם. אנחנו צריכים איזה שהם מסננים. והמסננים האלה מבוססים על איזה שהם הנחות. הנחות יסוד. ואם פתאום משהו לא מתאים לנו, אז זה בעיה, כי זה מאיים עלינו לגמרי, אנחנו צריכים לשבור הכל ולהתחיל לחשוב מחדש. והמדענים, כמו כל בני אדם, לא אוהבים לעשות את זה. אז מה עושים מדענים כשיש להם תופעה, נגיד התנועה האחורית של כוכבי הלכת, שלא מתאימה עם מודל הגלגלים, ובעיקר לא מתאימה, זאת אומרת, הם לא יכולים להגיד פתאום הגלגל מסתובב אחורה, כי מסתובב אחורה זה אומר שיש שינוי, ואין שינוי באתר. אנחנו רואים, ועובדה שאנחנו רואים כל הזמן את הכל נע בשלווה ובלי שינוי, חוץ מתנועה מחזורית.
אז דבר ראשון, אפשר להגיד, זה מדענים מיד עושים, מה שאתם רואים זה שגיאה במדידות. אם זה לא מתאים לנו למודל, אז זה שגיאה. תלכו עוד פעם, תעשו מדידות. עם האסטרונומיה זה קשה להגיד את זה, מפני שהאסטרונומים חשופים, השמיים חשופים לכולם, ואפשר לחכות, כפי שראיתם בסרטים שהראיתי לכם, התנועה האחורית חוזרת על עצמה. זאת אומרת, אם מישהו בא ואומר, אני ראיתי תנועה אחורית, אז בהתחלה יגידו לו, לא, לא יכול להיות. זה לא, אין דבר כזה, אבל, כן, אין דבר כזה. אבל, אתם יודעים, זה כמו בן הכפר הזה ששמע שיש ג'ירפה ונסע, קנה כרטיס, נסע באוטובוס, הגיע לעיר, כאן נכנס לגן חיות, עומד מול הג'ירפה ואומר, אין דבר כזה, לא יכול. אז זה דבר ראשון, אין דבר כזה, אבל נגיד, אבל זה חוזר, זה חוזר, זה חוזר על עצמו, אז זה לא תופעה ייחודית. אז שגיאה במדידות במקרה הזה לא ילך. מה שהם מנסים אחר כך להגיד, לעשות זה אולי להגיד, לסבך את המודל. זאת אומרת, זה לא בדיוק גלגלים, זה אולי גלגלים, תכף נראה מה באמת הם עשו, אבל הם בעצם סיפחו את המודל. ואם אין ברירה, אולי להחליף את המודל, ואם אין ברירה לגמרי, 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 אז אולי להחליף את ההנחות הבסיסיות. וזה מה שקורה פה בסוף. אני כבר מגלה לכם שתבואו לשיעור הבא, להרצאה הבאה, זה מה שאנחנו נעשה אחר כך, שאנחנו, זאת אומרת, הגאונים שבמשך הדורות שהחליפו את ההנחות הבסיסיות. אבל כרגע, כשאנחנו מדברים על העת העתיקה, על האסטרונומיה היוונית, אז מה שקורה זה שמסבכים את המודל. וזה קורה חזור וקרו הרבה מאוד פעמים בהיסטוריה של המדע. משהו לא מתאים, ואז פשוט מספחים את המודל. כשנדבר על כוכבי לכת בחוץ למערכת השמש, שזה נושא שקרוב לליבי, אז יכול להיות שגם שם אנחנו שם, גם שם מספחים את המודל. כן? אז מה ש מספחים זה מודל האפיציקלים. אפיציקל זה גלגל משני. ובמקום הסיבוב הזה, מה שאנחנו אומרים, יש כל כוכב לכת, הנה כדור הארץ במרכז, כוכב לכת, לא יושב על גלגל אחד, אלא על הגלגל הזה יושב גלגל שני, והגלגל השני, מרכזו נוסע יחד עם הגלגל הזה. ואז, נגיד, מרקיורי, כוכב חמה, מבצע שתי תנועות בו זמנית. כן? הגלגל הזה מסתובב במהירות, במעגל, במהירות זוויתית קבועה, בלי שינוי, אבל עליו יש עוד גלגל נוסף, והגלגל הנוסף נוסע גם הוא במהירות זוויתית קבועה, בלי שינוי, אבל ביחד, אם אנחנו מסתכלים על צופה שיושב מכדור הארץ, אז הוא רואה מצד אחד את התנועה של מרקיורי בתנועה הרגילה, אבל לפעמים יש תנועה אחורית עבור צופה שיושב מפה. זה ההסבר. וכל אחד מכוכבי הלכת יש לו אפיציקל, יש לו מעגל משני, יש לו גלגל משני שמסתובב, והתנועה שלהם היא תנועה של שניהם ביחד. סליחה? רק לשמש. טוב, לגבי השמש זה מסובך, כי גם השמש יש איתה בעיה. כי, טוב, אני לא רוצה להיכנס לשמש. אולי עוד כמה דקות, ואז אני אתן מקום לכמה שאלות, בסדר? אם אפשר לחכות, בסדר? אז אוקיי, אז מה אנחנו כאסטרונומים בעת העתיקה, מה אנחנו צריכים לעשות? אם אנחנו רוצים להבין את התנועה של כוכבי הלכת, ובעיקר אם אנחנו רוצים שיהיה לנו כלי חישובי, איפה יופיע כוכב הלכת בעוד שנה. צריכים לדעת. או איפה הוא היה לפני 30 שנה. כן? בא, אני אסטרונום, בעת העתיקה, ואסטרונום ואסטרולוג, אין ביניהם הבדל, ובא אליי בן אדם ואומר, אני נולדתי ב-17 ביוני, ב-1961. אז אני צריך לדעת, בשביל לתת לו מפת כוכבים ולהגיד מה יהיה איתו בשנה הבאה וככה וזה, אני צריך לדעת איפה היה מאדים בזמן הזה. האם מאדים היה במוזניים, או שזה מאדים היה בקונסטלציה אחרת, בגדי או בשור. אני חייב לדעת את זה. אז אני צריך לדעת איפה היו כוכבי הלכת בכל מקום. גם בעבר
כדי לתת תחזית אסטרולוגית, וגם בעתיד. אז אני צריך כלי חישובי שיחשב לי איפה נמצאים, איפה נמצאו ואיפה ימצאו כוכבי הלכת. שזה אני צריך להכיר את המעגלים האלה. אני צריך לדעת מה קצב הסיבוב של המעגל הזה, מה קצב הסיבוב של המעגל הזה ביחס למעגל הזה, מה הרדיוס של המעגל הזה ביחס למעגל הזה, כי זה יקבע לי כמה תהיה התנועה האחורית, כמה היא תהיה גדולה או קטנה, כן? ואז צריך, עכשיו מתחילים, עכשיו זה מתחיל להיות מעניין. מעניין במובן הזה שצריך להכניס הרבה גאונות מתמטית שתתאים עם התצפיות. אני אוסף הרבה מאוד תצפיות שמסתרות לפעמים על פני דורות. ואני אומר, רגע, לפני 304 שנה, אז מרקיורי היה במקום הזה, אז רגע, אז אני צריך להתאים את המעגל, המעגל קטן, מעגל גדול, מסתובב מהר, מסתובב לאט. ולפעמים זה לא מתאים. זה לא מתאים, אני מנסה את כל הצורות ואת כל... אז מה אני עושה? מה אני אעשה אם זה לא מתאים? עוד מעגל, יופי, לא רק שניים, שלושה, אז יש עוד אחד. יש פה עוד אחד, עוד שלישי שמסתובב. ואולי גם רביעי. אם אני מתחיל לסבך את המודל, אז למה לא? אני צריך להתאים את זה לתצפיות. אבל זה הכרחי, כי אני רוצה לדעת מה יהיה בעתיד. ובסוף זה נגמר, אם אני לא טועה, ב-36 גלגלים בכל מערכת השמש. ובאמת, אנחנו נדבר על זה בשבוע הבא, שאלפונסו החכם, שהיה מלך קסטיליה בימי הביניים, והקים שם מכון לאסטרונומיה, ושם הוא נתן לאנשים לבנות את המודלים האלה, היה מאוד מעורב בזה, אז הוא אמר, אם אני הייתי בורא את העולם, הייתי בורא אותו בצורה קצת יותר פשוטה, מאשר כל המעגלים. כי זה גם כן באמת שאלה, למה זה ככה נוצר? אם אנחנו נאלץ... אבל זה שאלה תמיד במדע, כן? זאת אומרת, אם אנחנו רואים את התופעות הרבות, ואנחנו נאלצים לשכלל או לסבך, תלוי בנקודת הראות של את המודלים שלנו, אז אנחנו גם אולי יכולים לשאול את עצמנו, אולי אנחנו לא בדרך הנכונה. אולי יש איזה עיקרון הרבה יותר פשוט שיכול להסביר את התופעות. אבל זה מה שקרה, אני חושב, בעיקר בגלל סמכותו האדירה של אריסטו, והפיזיקה שהוא גיבש במאה הרביעית לפני הספירה, שעל זה לא העיזו, חוץ מהגברת הזאת, החשובה הזאת, לא העיזו לערער את הדבר הזה, אז ניסו לעבוד במה שיש. ובמה שיש זה שכל הכוכבים חייבים לנוע בתנועה מעגלית במהירות זוויתית קבועה ללא שינוי. דור הולך ודור בא, והארץ, היקום לעולם עומד. אי אפשר להרשות שום שינוי ואז צריך לסבך. וזה התגבש בסופו של דבר עם תלמי, פטולומאוס, כן, זה מודל האפיציקלים. ובאמת, בעצם זה, אנחנו בשלב של סיבוך המודל, וזה התגבש אצל תלמי. תלמי היה מדען יוצא מן הכלל באלכסנדריה של המאה השנייה לספירה, והוא כתב ספר שכלל אסטרונומיה וגיאוגרפיה. הוא ידע למשל על היקף כדור הארץ בצורה מאוד מדויקת, וכל המדע של אז, ובין השאר, גם באסטרונומיה, כולל רשימה של קבוצות הכוכבים, וכולל רשימה מאוד מפורטת ומדויקת של הגלגלים. ומהמאה השנייה לספירה עד המאה ה-16 נגיד, זה היה התנ"ך. היו ככה ניסיונות ערעור של הדבר הזה, כולל אלפונסו והמכון שהוא הקים, אבל זה היה התנ"ך. מה הייתי רוצה כאסטרולוג מצוי, אסטרונום, אסטרולוג מצוי, לדעת איפה תהיה, מה יהיה המיקום של שבתאי או של צדק, אני הולך לספר של תלמי, בודק את כל הגלגלים, מה הקצב של כל אחד, ולפי זה יכול לנבא איפה כל אחד יהיה. עכשיו, הציור הזה הוא ציור מעניין, כי מצד אחד זה הנה יש לו את המד זווית הזה, אבל אני חושב שזה, והנה הוא מצביע גם על השמיים, על הכוכבים,
אבל אני חושב שהצייר הזה התבלבל גם בינו לבין תלמי המלך, שזה אין כל קשר ביניהם, ולכן הוא גם עושה אותו באיזושהי דמות של קצת מלכותית. אז, והספר שלו נקרא אלמגסט, שזה הגדול, הספר הגדול, שאחרי הדעיכה של המדע של העולם העתיק, נגיד מאה שלישית, מאה רביעית, חמישית, כשהברברים החריבו את העולם ההלניסטי, הספרים האלה עברו אל הערבים. המוסלמים, הערבים, אלה שבימי הביניים, הם אלה שנשאו את המורשת ההיסטורית המדעית של העולם היווני. ואלמגסט שרד בתרגום הערבי שלו. כמובן בבגדד, כן, בחליפות הבגדדית, אז הדברים האלה התפתחו בצורה יוצאת דופן, והרמב״ם במאה ה-12 שחי בסיביליה ואחר כך עבר למצרים, אז הוא ספג את כל הדברים האלה מהם, ואחר כך, רק בימי הרנסנס, אחר כך זה עובר לאירופה חזרה. אז הערבים הם אלה שמתווכים בעצם בין שיא המדע, אסטרונומיה זה כמובן שיא המדע, אני מקווה שכל היושבים פה אין להם ספק בעניין הזה, שיא המדע היווני בתקופת החושך של אירופה, ואחר כך עד לימי הרנסנס, ואני חושב שבזה אני אסיים, אני רק אראה אולי, כן, זה הדברים האלה מסובכים, ואני רק אחזור לשקף הראשון, זאת אומרת, אני מקווה מאוד שלמרות כל הסיבוכים האלה, עדיין אתם תוכלו להקדיש ערב ערב, רגע אחד, רגע קט ויחיד, ליופי הזה הזורח של הכוכבים. ואני עכשיו ענה על שאלות, אם יש. אני רואה שיש, אבל אני מבקש בבקשה בכל רם, כשאני אוכל לשמוע. כן. התנועה של המעגל הקטן היא תנועה יותר מהירה. לכן במעגל השני יש חלק שהוא נוסע אחורה, אז הוא משיג את התנועה של המעגל הגדול. אז לנו זה נראה כאילו זה הולך אחורה. זה צריך גם, בכל מעגל כזה יש לך שתי אופציות. יש לך את הרדיוס ואת המהירות הסיבוב של כל אחד מהם. אז אם הכוכב הקטן נע מהר יותר, אז נוצרת התנועה האחורית. זה ככה זה נראה, לנו זה נראה, אבל הוא שואל איך זה מסביר את התנועה האחורית. אז זאת התשובה, כן. איך היוונים או הקדמונים ידעו איזה כוכב קרוב יותר כדורה לצורך חודשי? לא היה להם שום דרך. אתה מה שמתחת ללבנה? לא, הלבנה היא הראשונה. הלבנה, זאת אומרת בעצם... לגבי הירח והשמש היה להם הערכות מרחק. רק לגביהם, רק לגביהם. לגבי השאר לא היה להם שום הערכה. אז זה מודל שהם רוצים להסביר את הדברים. לגבי הירח והשמש זה מופלא איך הם מדדו את הדברים האלה, איך הם העריכו את זה, אבל הם העריכו וזה לא היה רחוק כל כך. אל תשכח שלא דיברתי על ליקויים של ליקוי חמה וליקוי לבנה, זה נותן אפשרות להעריך את המרחקים היחסיים של השמש והירח. כן. קודם כל, יש לי, אני לא יודע אם את יודעת, יש לי סוד להגיד לך שהם לא נפטו בדרום. השאלה הייתה איך הם נפטו בדרום, בצפון כדור הארץ הם נפטו לפי כוכב הצפון, איך הם נפטו בדרום. תראי, הקדמונים האמינו שבקו המשווה יש אש ואי אפשר לחצות את זה. זאת אומרת, עובדה שזה רק הפורטוגזים, במאה ה-16, מאה ה-15-16, העיזו לחצות את קו המשווה. הסינים לפני. הסינים, כן. אני מדבר על התרבות המערבית. אז זה א', ב', יש גם כוכבים
בחלק הדרומי של כיפת השמיים. אז יש כוכב שהוא לא בדיוק יושב על הציר, אבל... לא, לא, אנחנו יודעים, רק הפורטוגזים העיזו לחצות את קו המשווה, את קו המשווה. כן, שם. אוקיי, בסדר, אני אסביר. אנחנו מדברים על התקופה הפרה-טלסקופית, אין טלסקופים. הדבר היחידי שיש, אנחנו יוצאים החוצה בלילה חשוך, ומסתכלים ורושמים. בגלל הקונסטלציות, בגלל שאנחנו העברנו את הקווים הדמיוניים האלה, ואנחנו יודעים, מכירים את מפת השמיים, אז קל לנו לגלות כוכב שהוא לא במקום, שהוא לא שם. ואז אנחנו רושמים איפה הוא נמצא. רק אנחנו הולכים אחרי שבוע, אחרי שבועיים, רושמים איפה הוא נמצא, ואז אנחנו יכולים להעביר על המפה שלנו, בסבלנות, זה צריך הרבה סבלנות, להעביר את הקו, כפי שראינו, את הקו שמתאר את התקדמות כוכב הלכת על רקע כוכבי השבט. ואז פתאום אנחנו רואים שהוא עושה... מתי בדיוק... מתי בדיוק גילו את התנועה האחורית, אני אינני יודע, היוונים כבר ידעו את זה מההתחלה והתמודדו את זה. זה הייתה מכה, כן, מפני שאני לא יודע אם אריסטו ידע על הדבר הזה. אין בכתבים של אריסטו דיון בתנועה האחורית. כן. אתה דיברת כל הזמן על כדור הארץ, אבל באיזשהו שלב חשבו שהארץ שטוחה. לא. אז איך הגיעו לארץ? לא, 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 אנחנו לא שם. היוונים ידעו לחלוטין שכוכב, שכדור הארץ הוא עגול. לא רק זה, הם גם ידעו למדוד את היקף כדור הארץ בצורה מופלאה. בשימוש כמובן... לא, לא, אנחנו לא מדברים על השלב הזה, היוונים היו הרבה יותר מתוחכמים, הם ידעו שהוא עגול, הם לא היו בטוחים בחלק הדרומי אם הוא עגול, אולי הוא רק חצי כדור, אבל הם ידעו את הצורה הכדורית של כדור הארץ, הם ידעו גם את ההיקף המדויק של כדור הארץ, זה תלמה ידע. לא רק זה, אלא האינפורמציה הזאת של היקף כדור הארץ עבדה בתרגומים השונים. מפני שנגיד קולומבוס שיצא למסע להודו וסין ולא ידע על אמריקה, הוא היה צריך לשכנע את המלכה ואת המממנים שלו לממן מסע כזה שזה מאוד מאוד יקר. והטווח הנסיעה שלו, של האוניות, היה שלושה שבועות. אם לא היה את אמריקה, הוא היה מת שם באמצע האוקיינוס. אז איך הוא יצא? הוא ידע את כל זה. איך הוא יצא? כי הוא חשב שאין אמריקה, אבל הוא חשב שהיקף כדור הארץ הוא הרבה יותר קטן. ולמה? בגלל טעות בתרגום של המרחק היסודי, של הסטרטה, בין תלמי לבין הערבים לבין קולומבוס. אז הוא עשה שתי טעויות. אבל היוונים ידעו, היוונים ידעו היטב. הם ידעו גם את היקף כדור הארץ. האחרון, כן, בבקשה. נכון, אני לא אגיד שום דבר על הבבלים, כי אני רוצה להתחיל ביוונים. אז אני מדבר על האסטרונומיה היוונית. אוקיי, תודה רבה לכם ונמשיך.